בסרטון הבא נסביר לכם כיצד מצטרפים לערוץ של הרב רונן שאולוב. תחילה, יש להתקין את אפליקציית הטלגרם על מכשירכם. במידה ויש לכם, או שכבר התקנתם, נכנסים לאפליקציה ובשורת החיפוש מקלידים את שם הרב. מיד תקבלו את שם הערוץ בתוצאת החיפוש. לוחצים על כניסה לערוץ ולוחצים על לחצן ההתקרפות המופיע מטה. זהו, מעכשיו אתם הראשונים לקבל את כל עדכון. בחווה הצלחה לכולם.